חמישה פינגווינים, כתבה ריקי זקן. חמישה פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותרו ארבעה פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותרו שלושה פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותרו שני פינגווינים חמודים וקטנים באגם הקפוא בטור מטיילים. אופסי אופס, אחד החליק. נותר פינגווין אחד באגם הקפוא טייל לבד. אופסי אופס, החליק מעד. נותרו אפס פינגווינים באגם הקפוא. אופסי אופס, זהו סוף הסיפור.